כבר 100 שנה שנוסעות מטוסים הן הדרך הכי טובה להתמודד עם אויב מרוחק. למה ישראל לא משיגה אחת כדי להתמודד עם איראן? ספוילר, זה בכלל לא עניין של כסף. שלום, כאן הקברניט. בן גוריון אמר פעם שגורל ישראל תלוי בכוחה ובצדקתה. על הצדק אנחנו מתווכחים כל הזמן, וכחברה דמוקרטית טוב שכך. אבל הכוח קריטי, צה"ל צריך להיות חזק. היום נדבר על מערכת הנשק הקונבנציונלית הכי חזקה, נושאת המטוסים. ונשאל מה היא יכולה לתת לישראל ולמה בכל זאת לא נקבל אחת. נושאת המטוסים, צחוק צחוק, הומצאה לפני המטוס. ראשיתה במאה ה-19 בספינות שנשאו בלונים פורחים למשימות תצפית. קלמנט אדר, חלוץ הטיסה הממונעת, הגה את נושאת המטוסים. אונייה עם סיפון שטוח, שהמטוסים מוכסנים מתחתיו ומגיעים אליו במעליות. הרעיון הזה שלהב גנרלים בכל העולם. מטוסים זה דבר נהדר, כל עוד ביכולתם להגיע למטרה. ואם השמידו להם את הבסיס, הם חסרי תועלת. נושאת מטוסים היא לא רק מנחת ותשתית, היא נשק נייד, ודרך נהדרת להגיע לאויב ולהקות בו, במיוחד בפלנטה שמכוסה רובה במים. ב-1910 בוצעה המראה הראשונה מספינה, וב-1918 הושקה הספינה היהודית הראשונה. הגנרלים אגב התלהבו בצדק. נושאות מטוסים הן שהכריעו את המלחמה באוקיינוס השקט בשנות ה-40, וסללו לארצות הברית את הדרך ליפן. הן אפשרו לאמריקאים לעשות שרירים בקוריאה, בווייטנאם ובעיראק, ולבריטים באיי פוקלנד. נושאת מטוסים היא מטרה קשוחה ביותר, ויש כיום שני סוגים עיקריים. ספינה מובילת צי, שהיא אונייה עצומה ויקרה ביותר, למשל טיפוס ג'רלד פורד של ארצות הברית, וספינת תמיכה שהיא קטנה יותר ונושאת מסוקים, ולרוב נועדה לסייע לכוח פולש ולא להוביל משימה. יש הרבה מדינות שמחזיקות אוניות כאלה, גם פה בשכונה. אפילו למצרים יש נושאות מסוקים. ולמה לישראל הן? אם אונייה כזו, יזהרו מנהיגי איראן במה שיוצא להם מהפה. מה שמגן אליהם היום הוא בעיקר המרחק. האיראנים יודעים שטיסה מכאן אליהם היא חתיכת אתגר, מלא בסכנות גילוי והפלה. עכשיו, אני רוצה לראות את איראן מאיימת, כשנושאת מטוסים ישראלית יכולה להגיע למפרץ הפרסי ולשאול, הלו, למי בדיוק קראתם שטן ציוני? אז למה אין לנו אחת? כמו שאמרתי, הכסף הוא לא הסיבה פה. ברזיל קנתה לא מזמן נושאת מטוסים ב-113 מיליון דולר, שזה קצת יותר ממטוס F-15 בודד מהדגם הכי מתקדם. היא פשוט קנתה מהבריטים ספינה יד שנייה והשמישה אותה, וכך עשו לא מעט מדינות אחרות. אבל הבעיה עם נושאת מטוסים היא פוליטית. עצם הפעלתה היא מסר אימפריאליסטי. מסר של חביבי, הגזמת, ולא אכפת לי איפה אתה, אני חזק יותר ומביא את המלחמה אליך. וישראל לא רוצה להתאפס ככה בעולם. אנחנו גם ככה יוזמים מתקפות בנימוק של הגנה עצמית. וכשיש לך נושאת מטוסים, אתה אוטומטית מתויג עם הכובשים ולא עם המגינים. אז אפילו אם ישראל תשיג את נושאת המטוסים הכי קטנה בעולם, תצבע אותה בוורוד ותקרא לה אוניית חיל הים ארנבון חמוד, העולם מסתכל עלינו כגורם תוקפני ויעביר אותנו סופית לרשימת הרעים. ויש עוד סיבה, צהל משתדל לפעול בחשאיות, אנחנו נינג'ה. לא טרול ענק עם גרזן. ונושאת מטוסים זה לא משהו שאפשר להסתיר, כי היא מסתובבת עם צי גדול שמגן עליה ונושאת תחמושת והספקה. אז טוב מאוד שאין לנו ספינה כזו, ואני מקווה שלא תהיה, ושאת ההכרעות הגדולות נשיג בכלים דיפלומטיים ולא בכוח הנשק. טיסה נעימה.